אנחנו, המסר שלנו זה דחוף חייבים חיילי האוויר של מדינת ישראל בצבא האמריקנים חייבים לטפל באיראנים שנמצאים בנמל בסודאן. זה בסודאן, בצבא הסודנים זה משתף איתם פעולה והם תומכים בחמאס, בחיזבאללה. הדבר הזה לא יכול להיות שאנחנו נמצאים קרובים לנמל בסודאן. הדבר הזה סכנה למדינת ישראל ולכל המדינות הנמצאים באזור. כאילו הם חושבים שבסודאן זה יותר בטוח, שהם באו משם, הביאו את הטילים שלהם והמזל"טים שלהם, הביאו אותם לנמל בסודאן. ואנחנו רוצים שהחייל האוויר הישראלי ייתן מכה חזקה בסודאן. בצבא הסודנים זה משתף פעולה עם טרוריסטים. זה לא יכול להיות שהם נמצאים קרובים בים האדום, והדבר הזה לא ייתכן. אנחנו נחכות, אנחנו חייבים לתת מכה חזקה. כל המטוסים הישראלים חייבים לתת מכה חזקה בנמל בסודאן. אני אומר לכם שיש אנשים שנמצאים שם, שהם דברו איתם, אמרו לי שהאיראנים נמצאים בסודאן, וזה סכנה למדינת ישראל. זה דבר מאוד מסוכן ואנחנו לא יכולים לחכות אפילו אם זה דקה אחת. זה חשוב, כמו שעשינו טיפול באיראן, חייבים גם לעשות טיפול בנמל בסודאן. זה סכנה למדינת ישראל. אנחנו נדבר ונדבך בכל הדברים שאנחנו יודעים. תודה רבה לכולם. אנחנו רוצים לשלוח מסר שיש חלק מהמשמרה האיראנית נמצאים בסודאן, במקום קוראים לו פורט סודאן. ואנחנו מבקשים מממשלת ישראל, מהאמריקנים, שהם יתנו פצצה בפורט סודאן, כי זה כל הטרוריסטים נמצאים שם, ואנחנו יש לנו חלק משותף בשביל כל האיראנים שנמצאים בסודאן, והם תומכים בחמאס, ואנחנו לא רוצים שטרוריסטים שיהיו באזור. ודבר הזה שלא ייתכן שאנחנו בקרוב בים האדום שיש אנשים נמצאים שהם טרוריסטים נמצאים בסודאן, ואנחנו נמצאים פה בישראל, ולא ייתכן דבר כזה. חייבים לתת מכה חזקה לכל הטרוריסטים שנמצאים בסודאן. בצבא הסודנים זה משתף פעולה עם איראן. אנחנו חייבים לטפל בזה דחוף, כי זה סכנה למדינת ישראל ולכל העולם. והדבר הזה לא ייתכן שאנשים נמצאים שם קרוב למדינת ישראל בטרוריסטים. כל האיראנים נמצאים פה, והטילים והנפסים שלהם יכולים להגיע פה במהירות. זה דבר סכנה למדינת ישראל, ואנחנו לא נסכים שדבר כזה יהיה בסודאן. סודאן זה מדינה קרובה לישראל, זה דבר מסוכן מאוד. והחייב, הצבא הישראלי חייב לטפל בחיילי האוויר, חייבים לתת פצצה חזקה בנמל בסודאן. חייב דחוף, זה דבר שאפשר לחכות בו. זה סכנה מיידית למדינת ישראל, ואנחנו נבקש מהחייל האוויר הישראלי וחייל האוויר האמריקנים, חייבים לתת מכה חזקה לטרוריסטים שנמצאים בסודאן. הצבא הסודני משתף פעולה עם הטרוריסטים בסודאן, וזה דבר מסוכן מאוד למדינת ישראל. תודה רבה לכולם, שוכרן ג'זילה. يابنا ارقد ارقد يا جماعه موت قديم